התיישבו איתנו אלכס, נטליה ואנסטסיה אברבוך, אנסטסיה הקטנטונת הזאת. ממתגים אותה הילדה היפה בישראל, אני חושבת שגם אפשר... זה לגמרי הילדה היפה בישראל. השאלה שתמיד... אפשר עליי עם הסטוריה? נשבע לכם, לפני השאלה שלך רק מילה קטנה, אני מסתכל עלייך ואת ממש מזכירה לי את בר רפאלי. נכון. אמרו לך את זה? כן, כולם אומרים לי את זה. ומה את מרגישה כלפי זה? מחמירת תודה. זה האף הקטן, הכפתור המושלם הזה. ליאן הרב, ליאן הרב, חמסה, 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 ליאן הרב. אפרופו חמסה, חמסה, לשים את הילדה מגיל כל כך צעיר בפרונט, אין איזה פחד כזה שיבוא עליה רפש, קנאה, צרות עין, ובאמת אולי עין הרע בכלל, חשבתם על זה, עבר לכם בראש? אם לנהל את זה כמו שצריך, אם לנהל את זה נכון, ואם הילדה אוהבת את זה, למה לא? את אוהבת את זה? איזה מקצועית היא יושבת, איזה ביטחון, אני מתה. כן, ממש, ממש, ממש. היא חיה במה, היא מאוד אוהבת במה. היא בבית ספר? היא הולכת לבית ספר? שהיא עמוסה למדעת? יש למה ללכת לבית ספר. הדבר הראשון היא הולכת לבית ספר. זה הדבר הראשון. אתם לא נעים לי להגיד, אבל זה גזענות, זה לא גזענות כשאומרים דברים טובים, אבל יש משהו ב... קומוניזם הרוסי שהוא חתירה למצוינות בלתי מתפשרת, לא משנה באיזה תחום, ספורט, ספורט, דוגמנות, דוגמנות. קומוניזם עשה משהו טוב. תשמעי, קודם כל אין שום קומוניזם. היא עובדת קשה? בשביל להצליח, אני עובדת קשה. יש לי עוד מלא חוגים כל השבוע כמעט. מה, ריקוד, בלה, כל מיני... כן, אי-פופ, תיאטרון, שירה. למה לא? את לא בג'ודו? לא. ג'ימנסטיקס? למה היא צריכה ג'ודו? לא, היא אוהבת לרקוד. היא אוהבת כל מה שקשור לבמה. תיאטרון, שירה, ריקודים, איפו. גמישות. היא אלופה באיפו. מתי פעם ראשונה הצטלמת? מתי פעם ראשונה נחשפת לעולם הזה? התחלתי להצטלם בגיל 3. וואו. את אמרת, אמא, אני רוצה... לא, מה פתאום? בטח מישהו מבחוץ בא אליכם ואמרו ש... מבחוץ, כן, ביקשו כמה תמונות באיזשהו חנות בקניון. ותמונות הגיעו ל... של סוכנות? זה היה סוכנות? לא, זה היה חברה יחסי ציבור, זה חברות שלנו, חברות של המשפחה, ביקשו עזרה. סתם כמה תמונות באיזשהו חנות בקניון, והתמונות הגיעו לחברת אוניגמנה, זה הייתה פעם. וואו. ושמה התקשרו אליה ישר, והיא נכנסה לכמה שנים לפרזידנטורית שלהם. בטח מצקים לכם הרבה לשאול על הילדים של אחרים, איך אני מכניסה את הילדה שלי? כן, זה, כן. נכון? כן. גם לי, ואני אומרת, הילדים שלי לא נמצאים בשום מקום, מה אתם רוצים? רגע, אני ויתרת על הקריירה שלך או על החיים שלך כדי... לטפח את הילדה, ללכת איתה לכל מקום. לא ויתרתי, ממש לא ויתרתי, אני משלבת את זה גם. אז את גם עובדת? יש לי שתי עבודות, אני תמיד אומרת, יש לי שתי עבודות, יש לי עבודה אחרי עבודה. וניהול ואת העבודה שלך. תגידי, ובעצם, את בטח איזה כוכבת בכיתה, באיפה שכל מקום שאת נמצאת בעצם, לא? כן. מבקשים סלפים ומצטלמים איתך כל הזמן? כן, אבל היא מתנהגת ממש כמו ילדה רגילה. אבל בבית יש תחרות בינינו. מה? יש תחרות בינינו. נגיע אליך. תגידי, את גם לפעמים את מרגישה שמקנים, או שלא מפרגנים לך, או רק דברים טובים את שומעת? אני שומעת רק דברים טובים. יש לך הרבה חברים, יש לך מעגל כזה תומך. יש לה המון חברים וחברים, ילדים ממש טובים. אני אף פעם לא הייתי מקובלת, את יודעת? אין מקובל ולא מקובל, כולם אותו הדבר. אני אוכל לך את הפרצוף. אומי גאד, אלוהים. אם נלך שעדי יושב בן שש. תקשיבי, הילד שלי עוד מעט בן שש. בעלי שנתיים קטנה. את יודעת כמה ילדים כבר עומדים בתור? אומי גאד. אבא, מה המדיניות כלפי בני זוג? ממתי מותר לה? ממתי מותר לה חבר? מה זאת אומרת? היא יכולה גם עכשיו חבר. יש לימוד בבית. יש לך את המות הארוך הזה שקפצת איתו, זה לתת בראש עם הדבר. הם לא יודעים, אבל אנסטסיה מאוד טובה בכדורגל. מכניסה גולם שם בכיתה, שזה לא היה יצא לפרסום. זה ספורט טוב, אבל תשימי טייצים שלא יהיה לך כל מיני חתכים ובריזים. שומרים עליה, שומרים עליה בבית, ושומרים עליה בסוכנות שלה והסוכן שלה. מכל הצדדים שומרים עליה. שרק יהיה לה טוב. אני רוצה לשאול שאלה ככה סתם שמעניינת אותי, כי גם לי יש ילדים קטנים. עד כמה, בסדר, ילדה שלכם והכל טוב ויפה, עד כמה הדבר הזה זה בעצם עסק? זה עדיין זה לא עסק. לא מרוויחים, לא כלום, כל הצילומים חינם. תשמע,
כל הסיפורים האלה שהילדים מרוויחים הם לא מרוויחים. אני יודעת את זה שהם לא מרוויחים. משלמים להם, אבל לא עד כדי כך שכולם חושבים שהם מרוויחים ושההורים גרים על הכסף שלהם. זה ממש לא. הם גם הרבה שברים. אני יודעת שהם גם עובדים, מקבלים שברים, חלויות, יש כאלה חברות שנותנים שברים, ויש כאלה ילדים שכן הולכים לקבל שובר. הם נותנים לך מהכסף שאת מרוויחה או שהם שומרים לעצמם? די, הם קונים למה שהיא רוצה. נראה שאת מקבלת הכל. אני רוצה לשמוע אותה, כולם קופצים. אם היא קיבלת 5,000, הם אומרים שהיא קיבלה 5,000 ביומיים. תגידי שאת יודעת על הכל. נכון? כן. את מקבלת דמי כיס? שומרים לי את כל מה שהרווחתי עד עכשיו בצד, ובגיל 18 אני אקבל. וואי. מבית, בגיל 18.